שלום לכולם, אנחנו מתחילים עם נושא חדש, יחסי מיעוט ורוב בספרות התיאורטית. כידוע לכם, כמעט ואין מדינה היום בעולם שאין בה קבוצה אחרת מקבוצת הרוב. כלומר, אין היום כמעט מדינה הומוגנית מבחינה אתנית ולאומית. והשאלה שעומדת בפני המצב הזה, מהן האופציות שעומדות בפני המיעוט ומהן האופציות שעומדות בפני הרוב ומה האפשרויות שעומדות בפניהם בצורה חד צדדית ודו צדדית. אז החומר נמצא גם בקובץ וורד תחת הכותרת יחסי מיעוט ורוב בספרות התיאורטית. נתחיל באופציות שיש למיעוט. אז מה יכול המיעוט לתבוע? הוא יכול לתבוע אירידנטה והיפרדות, הוא יכול לתבוע אוטונומיה ודו-לאומיות, או השתלבות ופלורליזם. האופציה הראשונה, אירידנטה והיפרדות, משמעותה שתנועה שמתפתחת בקרב המיעוט, ששואפת להתנתק ממדינה אחת למדינה אחרת, או שואפת להתנתק ממדינה כדי להקים מדינה חדשה. בדרך כלל תנועות כאלה נקטו באלימות עד כדי מלחמת אזרחים. אז למשל הכורדים בטורקיה ובעיראק דורשים להתנתק מהמדינה שלהם ולהקים מדינת כורדיסטן. השיעים בעיראק בתקופת סדאם חוסיין גם היה להם תביעות לאירידנטה והם רצו להצטרף לאיראן. הטורקים בקפריסין גם מבקשים להיות שייכים לטורקיה. האירים בצפון אירלנד ביקשו בשלב מסוים להסתפח לאירלנד הדרומית. דרום סודאן נאבקה להתנתק, אבל הקימה מדינה עצמאית. דרום סודאן קיבלה את העצמאות שלה רק בשנה שעברה. האופציה השנייה שעומדת בפני המיעוט זה לבקש אוטונומיה ודו-לאומיות. אוטונומיה לא במובן של אוטונומיה תרבותית, אלא אוטונומיה מוגבלת של קבוצה לאומית לנהל את חייה בתחומים מצומצמים ומוגדרים בהסכמה כמו חינוך ותרבות. הדוגמה הטובה ביותר זה הצרפתים במחוז קוויבק בקנדה. היו תנועות שדרשו התנתקות טוטלית מקנדה, אבל נעשה משאל עם וחלק גדול מהצרפתים לא רוצים להתנתק ממדינת האם קנדה, ולכן התביעה הייתה לנהל אוטונומיה תרבותית. אז במחוז קוויבק השפה הרשמית היא צרפתית. עכשיו, אפשר לטעון שזאת המצב הזה של אוטונומיה מוגבלת בסופו של דבר להפוך את המדינה למדינה דו-לאומית, כלומר הכרת המדינה בזכויותיהם הקולקטיביות של קבוצות המיעוט, ולאחר מכן נוצרת דמוקרטיה דו-לאומית. בהסדר הזה יש חלוקה בכוח וגם בתגמולים ובזכויות על בסיס קבוצתי. אז לפי הגודל של האוכלוסייה היא מקבלת את האחוזה בחלוקת המשאבים וגם בתגמולים. הדוגמה הטובה ביותר זה בלגיה. בלגיה יש בה שני מיעוטים לאומיים גדולים, הפלמים והוולונים, והמערכת הפוליטית בבלגיה מחולקת לפי אחוזם של כל קבוצה בתוך האוכלוסייה הכללית. גם דוגמה נוספת היא לבנון. לבנון היא דוגמה שנייה לתביעות המיעוט לקבל אוטונומיה תרבותית. החוקה בלבנון שנחקקה בעקבות מפקד האוכלוסין שהיה ב-1942, ולפי מפקד האוכלוסין של אותה שנה, הקבוצה הגדולה ביותר הייתה הנוצרים המרונים, לאחריהם הסונים, הדרוזים והשיעים כקבוצת המיעוט הכי קטנה. ולכן נחקקה החוקה שאומרת שנשיא המדינה תמיד אמור להיות נוצרי מרוני, ראש הממשלה תמיד אמור להיות סוני, מוסלמי סוני, שר הביטחון אמור להיות דרוזי, והשיעים היו ממש למטה. כלומר, קיבלו את
רק את הפירורים. גם חלוקת המשאבים היא לפי החלוקה הזאת. אבל היום התפלגות האוכלוסייה בלבנון היא שונה לגמרי. הקבוצה הכי גדולה היום היא השיעים, הם מהווים 41% מכלל האוכלוסייה. הסונים הם הקבוצה השנייה, 27%, והדרוזים רק 7%. הנוצרים, המרונים וגם העדות האחרות בנצרות הם בסך הכל 25, כלומר הנוצרים איבדו את מעמדם כרוב, אבל בכל זאת החוקה וחלוקת המשאבים לפי החוקה שהייתה ב-1942. לכן היום המתחים בין העדות, חלק מזה הרצון של קבוצת הרוב היום השיעים להתחלק בהתאם לגודלה באוכלוסייה, אבל לא נענים לדרישה שלהם. האופציה השלישית שעומדת בפני המיעוט זה ההשתלבות ופלורליזם. השתלבות רבה בחיי המדינה או הטמעה מוחלטת. האפרו-אמריקאים בארצות הברית כבר לא רוצים לא להקים מדינה אפריקאית בתוך ארצות הברית, לא לחזור למדינת האם, אלא הם רוצים להשתלב השתלבות מוחלטת. ובהסדר הזה המדינה הופכת למדינה ליברלית שמעניקה זכויות על בסיס אינדיבידואלי וגם קבוצתי. הגענו לאופציות שעומדות בפני הרוב או של המדינה, אבל נחלק את זה לשני חלקים, מדיניות חד צדדית ומדיניות דו צדדית. אז במדיניות חד צדדית יש כמה וכמה אפשרויות. אז יש מדיניות של קיפוח, השמדה וטיהור קבוצתי, יש מדיניות של גירוש וטרנספר או שליטה ללא זכויות דמוקרטיות, והאופציה הרביעית זה שליטה עם הענקת זכויות דמוקרטיות חלקיות. אז האופציה הראשונה, מדיניות של קיפוח, המדינה או הרוב שומר על הפריבילגיות של קבוצת לאחד, שזה הרוב, על חשבון קבוצה או קבוצות אחרות. וזה הסדר מבלי לקחת בחשבון מה התביעות של קבוצת המיעוט. האופציה השנייה, מצד הרוב מבלי לבקש את אישורו של המיעוט, זה השמדה וטיהור קבוצתי, כמו שהיה בתקופת מלחמת העולם השנייה, הנאצים בגרמניה, כאשר השמידו גם היהודים וגם אוכלוסיות שלמות כמו נכים, הומוסקסואלים ואחרים. ודוגמה שנייה היא הטורקים עם מה שקרה עם הארמנים בשלהי מלחמת העולם הראשונה. היה טבח הארמנים עד כדי כך שהיום מכירים בזה שהשואה הארמנית. אופציה שלישית זה מדיניות של גירוש וטרנספר או שליטה ללא זכויות דמוקרטיות, כמו איראן, עיראק וסודאן. לקבוצות המיעוט אין נגישות למוקדי הכוח ואין להם זכאות לתגמולים השונים במדינה. אז המקרים של שלושת המדינות הם מאוד אופייניות, מה שקרה בשלושת המדינות האלה. בקשר לאופציה הרביעית זה שליטה עם הענקת זכויות דמוקרטיות חלקיות. וחלק גדול מהתיאורטיקנים טוענים שזה המקרה שמתאים לישראל. מדיניות הרוב או המדינה, כאשר יש הסכמה בין המיעוט והרוב, כלומר מדיניות דו צדדית, מדיניות דו צדדית מחייבת הסכמה של קבוצת הרוב והמיעוט. אז יש שתי אופציות, או חלוקה טריטוריאלית או המדינה הניטרלית. אז בחלוקה טריטוריאלית הדוגמאות הטובות לזה קפריסין. בקפריסין חיו היוונים והטורקים ביחד ועם מתחים רבים, ואז הייתה מלחמת אזרחים ולכן הוחלט על חלוקה טריטוריאלית. אז האזור הדרומי זה האזור היווני, והאזור הצפוני שהוא יותר עני זה האזור הטורקי. גם הודו ופקיסטן היו מדינה אחת, אבל בעקבות המתחים בין שתי הקבוצות, בעיקר ההינדוס והמוסלמים, הוחלט על חלוקת השטח למדינת הודו, שברובה יש אנשים שמאמינים בהינדואיזם. לעומת זאת, פקיסטן בעיקר היא מדינה שיש בה מוסלמים.
אפשר גם לדבר על התהליך שהחל עם הפלסטינים, תהליך אוסלו, כניסיון לחלוקה טריטוריאלית. חוקרים רבים טוענים שההסדר שהתחיל עם הפלסטינים ב-1994, הסכמי אוסלו, היה מיועד להגיע לחלוקה טריטוריאלית. אבל במרץ 2000, או לפני פרוץ האינתיפאדה השנייה, חלוקת הגדה המערבית התחלקה לשלושה אזורים, A ו-B ו-C. A, שליטה פלסטינית כוללת, שזה רק 17% מכלל השטח, שטח של גדה מערבית. אזור B זה היה אזור תחת שליטה פלסטינית וישראלית, כלומר זה היה שיתוף פעולה ביטחוני בין שני הישויות. ו-C זה היה שטח שהיה תחת שליטה ישראלית, שזה כמעט חלק גדול מהשטח, כמעט 60% מהשטח. האופציה השנייה של מדיניות דו צדדית, המדינה הופכת למדינה ניטרלית, אז הרוב מבטל את הדומיננטיות שלו ונותן זכויות שוות לכל הקבוצות. אז יש את ההסדר הקונסנזואלי שנפתח אותו, נדבר עליו עוד מעט, או הדגם הליברלי הפתוח. ישנם 4 מודלים עיקריים לניתוח יחסי רוב ומיעוט: בינוי אומה, פלורליזם שוויוני, פלורליזם לא שוויוני והפרדה. לכל אחד מהמודלים האלה יש עקרונות בסיסיים, והם יכולים ליישם אותם בכמה ורסיות. אז אם אני מסתכל על בינוי אומה, מודל זה פועל על פי עיקרון השואף לאחד קבוצות שונות בחברה לכדי אומה אחד. כלומר, התפיסה שהשונות של הקבוצות עם תרבויות וערכים שהם ייחודיים לכל קבוצה לא נראה טוב, והם חושבים שהשמירה על התרבות והערכים תיצור הפרדה ובידול בחברה, ולכן המטרה הסופית שלהם היא ליצור אומה חדשה ולבטל את השסעים בחברה. אז יש 3 דרכים להשגת בינוי אומה. כור היתוך, או מה שבוורסיה הישראלית מדובר על מיזוג גלויות, התפיסה שכל קבוצה תתרום חלק מהערכים והנורמות שלה, כדי שבסופו של דבר הפסיפס הזה יביא ליצירת אומה חדשה, תוך ויתור כל קבוצה על חלק מהייחודיות שלה. כלומר, יש פה החלטה מכוונת שכל קבוצה תורמת למשהו, לכלל, אבל היא בה בעת היא גם מוותרת על חלק מהתרבות שלה. יש הטוענים שכור היתוך זה מה שאומץ בשנות ה-60 ובשנות ה-50 וה-60 של המדינה, ויש כאלה שחולקים שטוענים שלא הייתה מדיניות של כור היתוך, למרות שככה הוצהר עליה, כי חלק מהקבוצות האתניות לא תרמו שום דבר לכלל החדש. האופציה השנייה זה שיטת התמיעה, שפירושה מיזוג קבוצה אחד בתוך אחרת, ובסופו של דבר אחד מהקבוצות נעלמת בשנייה. קיימות תרבויות דומיננטיות שהופכות לתרבות הכללית של כולם, וזו האופציה. הטמעה לעומת זאת זה הכוונה שיטתית של קבוצות אתניות להטמעה בתוך הזהות החדשה הרצויה למנהיגי האומה. ופה יש תהליך מודע שקבוצה מסוימת מוחקים לה את הזהות האתנית שלה, והיא הופכת להיות חלק מהקבוצה הדומיננטית. המודל השני מבין 4 המודלים זה הפלורליזם השוויוני. המודל הזה לא מסתכל על ייחודיות של כל קבוצה כדבר שלילי, ואינו טוען שיש להטמיע תרבות אחת בתוך האחרת, או למחוק זהויות שונות. הטענה שכל אחד, הייחודיות אפילו דבר פורה ודבר שתורם לקבוצה. הדוגמה המרכזית למודל הזה זה ארצות הברית, כאשר היא
נותנת שמירה לאינדיאנים לשמור על התרבות שלהם. הדרכים שאפשר ליישם עיקרון זה דמוקרטיה ליברלית שנפוצה במערב, אשר אחד מערכיה הבסיסיים זה השוויון, מדינת כל אזרחיה שנותנת שוויון לכל האזרחים, ומדינת כל קהילתיה, הכרה של המדינה בקיומם של קהילות שונות והשמירה עליהם, כלומר מתן להם אופציה לשמור על הייחודיות שלהם. בסוג זה של משטר, התרבויות השונות מעמדן שווה. הדוגמאות הבולטות לזה זה בלגיה, שוויץ וקנדה. העיקרון הרביעי זה פלורליזם לא שוויוני. על פי תפיסה זו, או בפועל, מה שקורה שיש אפליה מבנית חוקתית. יש הנחת יסוד שיש קבוצות יותר טובות מקבוצות אחרות, והן אינן שוות. אז האפשרויות ליישום מודל זאת דמוקרטיה אתנית, אתנוקרטיה ואפרטהייד. דמוקרטיה אתנית כאשר משטר שבו לכל האזרחים ניתנים זכויות חברתיות פוליטיות, אבל קבוצה אחת נהנית מעדיפות מבנית ומהותית על הקבוצות האחרות. אתנוקרטיה זה משטר שמסייע להתפשטותה של קבוצה אתנית בטריטוריה רב-אתנית, ובמדינה זו לא מדברים על דמוקרטיה, אלא כי זה לא משטר שמעניק שוויון, השיוך האתני הופך להיות מרכזי. האופציה השלישית זה אפרטהייד, הפרדה גזעית, מה שהתקיים באפריקה בשנים מ-1948 עד 1994. האופציה הרביעית זה הפרדה, אפשר לעשות את העניין הזה על ידי דרך אירידנטה, חלוקה, השמדה, גירוש, חילופי אוכלוסין, מה שהזכרנו קודם לכן. מה עם ישראל? בפעם הראשונה שמישהו דיבר על ביקורת על דמוקרטיה הישראלית זה היה ב-1977. עד אז התייחסו לדמוקרטיה בישראל כדמוקרטיה ליברלית מערבית כמו כל המדינות המערביות. יונתן שפירו ב-1977 דיבר על המונחים דמוקרטיה מהותית ופורמלית, והוא טען שאחרי ניתוח של תנועת העבודה הציונית כארגון של כוח, הטענה שלו שהדמוקרטיה הישראלית היא יותר דמוקרטיה פורמלית מאשר מהותית. הטענה שלו שמפא"י ההיסטורית שירתה אליטה פוליטית ולא שירתה את כל האוכלוסייה. עכשיו, בניתוח שלו הוא לא התייחס למעמד הערבים בישראל. מי שהביא את הנושא על הוויכוח האם ישראל היא דמוקרטיה או לא, זה היה פרופסור סמי סמוחה ב-1990. היה הראשון שהבחין בין סוגים שונים של דמוקרטיות. הוא כתב את המאמר המפורסם שלו על minorities in democratic states, אז הוא הבחין בין 4 מודלים. דמוקרטיה ליברלית, דמוקרטיה קונצנזואלית, דמוקרטיה אתנית ודמוקרטיה של עם אדוני. דמוקרטיה ליברלית היא דמוקרטיה כאשר השיוך האתני הוא עניין פרטי. נגיד אם אנחנו מדברים על ארצות הברית, כי היא הדוגמה הבולטת, אם אתה יהודי או אם אתה סיני או אם אתה היספני, זה העניין, השיוך האתני הוא עניין פרטי שלך. המדינה לא מתערבת בנושאים אתניים. אם אתה רוצה להתפלל בסינגוג או להתפלל במסגד, המדינה לא מתערבת, ואין מדיניות של התאמות או בידול. המדינה נותנת זכויות פרט לכל האזרחים ללא תנאי, ללא תנאי להיותם שייכים לקבוצה מסוימת. ובדמוקרטיה הליברלית יוצרים עם חדש, למשל העם האמריקאי, שהוא מורכב מכל מיני מהגרים שבאו ממקומות אחרים. אבל עצם העובדה שהאמריקאי הוא אמריקאי והוא מקבל ואמור לקבל יחס שווה בפני החוק. בהסדר השני, דמוקרטיה קונצנזואלית, הפיצול האתני הוא ממוסד, אבל המדינה אינה מזדהה עם קבוצה אתנית מסוימת. היא מכירה באופן רשמי את זכותם של הקבוצות האתניות שמרכיבות את האוכלוסייה, וזכותם גם לשמר על הייחודיות שלהם. אז המשאבים מוקצים לפי
מפתח אתני, כלומר גודל האוכלוסייה. עכשיו, החוק מאפשר ליחידים את הרובד והתאמות, כלומר זה לא, בהסדר הזה לא נמנעים בני הקבוצה הראשונה להתחתן עם קבוצה שנייה. הדוגמה הבולטת היא בלגיה. המדינה בהקשר הזה היא ניטרלית מבחינה אתנית, כלומר היא לא מזדהה עם קבוצה אחת, אלא יש עם בלגי שהוא מורכב מהפלמים והוולונים, שיש הכרה בייחודם, ולא מנסים למחוק אותם וליצור עם בלגי בלי החלוקה הזאת. דמוקרטיה של עם אדונים זאת מדיניות, זה מדינות שבהן הדמוקרטיה מוגבלת רק לגזע של האדונים בלבד, ונמנעת בכוח בקבוצות אחרות. אז בדרום אפריקה הרוב מבחינה מספרית היו השחורים, וגם הייתה עוד קבוצה של הצבעונים, והדמוקרטיה היא אך ורק הייתה לאדם הלבן, האנגלים וגם ההולנדים. האופציה הרביעית זה דמוקרטיה אתנית. בדמוקרטיה מעין זו משלבים מתן זכויות פוליטיות ואזרחיות לפרטים, וזכויות קיבוציות מוסיימות למיעוטים מצד אחד, אבל יש מיסוד של העיקרון כי אחד מהקבוצות האתניות היא השולטת במדינה מהצד השני. אז פה מצד אחד יש שוויון, מצד שני יש שליטה של קבוצה מסוימת על חשבון קבוצות אחרות. מה עם ישראל? האם ישראל היא מדינה דמוקרטית ליברלית? יש כאלה שגורסים שכן. בנימין נויברגר טוען שישראל היא דמוקרטיה ליברלית, אבל יש בה 4 כתמים שאם מסירים אותם היא הופכת להיות מדינה דמוקרטיה ליברלית לכל דבר. יש תמימות בכל החוקרים שישראל אינה דמוקרטיה קונסנזואלית, אין הכרה של שתי הקבוצות באותו מעמד, והוויכוח הוא בין החוקרים האם ישראל היא דמוקרטיה אתנית או דמוקרטיה של עם אדונים או אתנוקרטיה. לפי דעתו של נויברגר, ישראל היא מדינה דמוקרטית עם 4 כתמים. הכתם הראשון הוא היעדר חוקה ליברלית וחקיקת חירום לא ליברלית. אז הוא טוען שברגע שתהיה חוקה ליברלית ויוסרו כל התקנות לשעת חירום, אז זה יביא לישראל שתהיה דמוקרטית ליברלית. הכתם השני הוא בתחום דת ומדינה. הטענה שלו שיש להפריד דת ומדינה, שדיני אישות יהיו חוקים אזרחיים לכל דבר. הכתם השלישי שמונע מישראל להיות דמוקרטיה ליברלית זה השליטה הישראלית בשטחים, והוא טוען שמאז שנות ה-90 יש איזו כוונה לפתור את הבעיה של השליטה בשטחים, אבל הכתם הרביעי הוא בעניין המיעוט הערבי. לטענתו יש אפשרות לתת זכויות רבות למיעוט הערבי מבלי לאיים על הפריבילגיות של היהודים. ולטענתו, אם מסירים את 4 הכתמים האלה, ישראל הופכת לדמוקרטיה לכל דבר, ליברלית לכל דבר.